יצאו כוורת ושוקולד מנטה מסטיק וכוכב גדול בזכות עצמו. עם מראה זוהר וקול עמוק, עמוס תלשיר כיכב במשך עשור בתיאטרון ובקולנוע. ואז, בשיא ההצלחה, עזב את המוזיקה והמשחק ופנה לעולם הפרסום. עוד רגע נפגוש אותו. עמוס תלשיר גדל בבאר שבע של תחילת שנות ה-50, ונראה היה שנולד להופיע. את קריירת השירה והמשחק שלו החל בלהקת הנחל לצד ירדנה ארזי, שהייתה מאוחר יותר אשתו לשנים ספורות. מיד כשהשתחרר הפך עמוס תלשיר לשם החם בתיאטרון. הוא הופיע במחזות זמר בתיאטרון המסחרי של פשנל, תפקידים ראשיים בהצגות בקאמרי וגם על במות הפרינג'. הוא המשיך לשיר עם עוד יוצאי להקת הנחל, וכיכב בסרטים מכוננים של התקופה במגוון תפקידים, בקזבלן. אז מה? הפרינצסה הפולניה הקטנה שלך היא לא בשביל אחד שוואצר, אה? בחסמבה וילדי ההפקר. וואלה, גם אני תפסתי עצבים! ובחיר בית חיזה. נו, גבי! עמוס תלשיר היה כוכב בתל אביב של שנות ה-70 הסוערות. פניו המרשימים היו מוכרים לכל. הוא קיבל כל תפקיד שחשק בו, ואז, ברגע אחד, עזב את הבמה, עזב את המוזיקה, פרסם רומן ראשון, ומצא את מקומו בעולם הפרסום. הצלחה פנומנלית, חסרת תקדים מבחינת נתח השוק שלו. שם זכה להצלחה בינלאומית. על השיחה ועל הזמן. אני מאוד שמח. ויש לי גם הפתעה. אתה נראה מודאג. החברים שלך מלהקת הנחל רוצים לפגוש אותך. הם מזמינים אותך לפגישת מחזור, שבה אתה תיקח את המיקרופון ותשיר סולו. מה פתאום? כן, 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 נשבעת לך. מחכה לך שם קלידן, והחברים מהלהקה. מי? וירדנה ורותי. ירדנה גם כן? כן, כן. ורותי, מה, מסכימו כן. להטריח את עצמם? בוודאי. לא נכון, בודה מה, דברים. למה? זה חזק. זה כמו, אני מגישה כמו בהצעת ניסויים, שאני לא מבינה אם אתה אומר לי כן או לא, אני קצת בסטרס. זאת הרגשה. אני אשמח, מאוד אשמח. אני לא מבטיח שאני אעמוד בציפיות, אבל אני אשמח לעשות את זה. מצוין, אז קבענו. יש? חי, כי ההפקה צלצלה אליי, ואני הבנתי שיש משהו לזכרך. כן? אמרתי, איך זה יכול להיות? אתה הרי הבטחת לנו שאנחנו נישא את הארון. בואי נע, מה אתם עושים פה? מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? אתה אמור לשיר.
אוקיי. לא ידוע לך, אתה אמור. רוצים ללוות אותך. אם זה מה שהתנועה דורשת, זה מה שהתבצע. אנחנו רוצים ללוות אותך. הגענו לאמת. אנחנו פה, אנחנו אותך. עכשיו אתה יכול לבחור מה אתה שר. זו לא ידעת שמה. רעיון טוב. לא, אז אני מבין שכמו לפני 40 שנה ירדנה החליטה בשבילי מה אני שר. טוב. הלך הוא יום אחד בדרך לבאר שבע. הרוח מן הים את השיחים ליטף, ליד אילן זקן היא את ראשה הסבה, וצמתה ירדה ירוד מן הכתף. לא, אבל שכולנו. כן, בואו נשיר יחד. אילו ציפורים לא ביצענו אף פעם. כן. אילו ציפורים הירפות בעל הים, איזה קרנבל היה לכל השורבים. איך היה? היה שמח ומרגש, והתמסרתי, התמכרתי ונהניתי. קודם כל המוזיקה והספונטניות הזאת, את יודעת, אנחנו לא מאומנים על ההרמוניות האלה, ופתאום דופקים הרמוניות, והם כל כך אהבו אותי, וכששרתי איזה כמות סולו, היה כאילו הפרגון הזה שהם אהבו לשמוע אותי, עשה לי חם, והיה לי נעים מאוד. אני הרגשתי שהחדר הזה היה מלא אהבה, פשוט מלא אהבה. תודה, מוסטל שירה, לי מקסים.